שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. זה מבחן על חיבור וחיסור, בואו נתחיל. אתם רואים עכשיו את השאלות. אתם יכולים לעצור את ההקלטה ולנסות לפתור בעצמכם את השאלות האלה. שואלים אותנו מהו סכום המספרים 4 ו-7. אז בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקחת את 4 ולהוסיף לו 7, או לקחת את 7 ולהוסיף לו 4. מה שנוח לנו. אז ניקח את המספר הגדול באמת, ונוסיף לו 4. אז 7, נוסיף לו דילוג 1, דילוג שני, דילוג שלישי, דילוג רביעי. אין לנו כאן, אבל כתוב לנו פה בעצם, דילוג רביעי זה 11. אז 7 ועוד 4 שווה ל-11. סכום המספרים שואלים אותנו. שאלה שנייה, מה סכום המספרים? 2 ו-9. אז באותה מידה, מה שנעשה, ניקח את ה-9 ועוד 2, או 2 ועוד 9, זה אותו דבר, בחיבור. אז נוסיף, ניקח את 9, את המספר הגדול תמיד בחיבור 9, זה הרבה יותר קל, ונוסיף לו 2 דילוגים. כן, 9 ועוד 2 דילוגים, מגיעים ל-11. אותו דבר. במקרה זה, סכום המספרים הוא זהה, ועכשיו נעבור להפרש. שואלים אותנו, תעצרו עכשיו את ההקלטה, אתם רואים את שתי השאלות, נכון? ומהו ההפרש בין המספרים 7 ו-4? אז מה ששואלים אותנו בעצם, 7 פחות 4, כמה זה? אנחנו נעמוד על 4, על ישר המספרים, נעמוד על 7, ונראה מה ההפרש ביניהם. איך אני מגיעה מ-4 ל-7? 4, 5, 6, 7. כמה דילוגים? נכון, 3 דילוגים. והשאלה השנייה, שואלים אותנו מה ההפרש בין המספרים 9, בואו נסמן, 9 ו-5. 9 פחות 5 שווה למה? איך אני מגיעה מ-5 ל-9 או מ-9 ל-5? זה 1, דילוג 1, דילוג שני, שלישי, רביעי. זאת אומרת זה 4 הדילוגים. כן, ההפרש הוא 4. או שזה ועוד, או שזה פחות. זה אותו דבר, ולהתראות בשיעור הבא ובהצלחה במבחן.